ועכשיו לבעיה שמטרידה לא מעט נשים, גלילות שיער ונשירת שיער. כדי לבדוק איך ניתן להתמודד עם הבעיה, נאמר בוקר טוב לקרין אלבחרי, טריקולוגית ומומחית למדעי השיער והכרכפת ממעבדות הר קליניק. היי, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה טריקולוגיה? זה טריקוס, והמילה היוונית זה שיער, זה התמחות במדעי השיער והכרכפת. מה בעצם כולל האבחון? האבחון היא בדיקה מאוד מעמיקה, מיקרוסקופית של אור הכרכפת. זאת אומרת, ממש עם מיקרוסקופ נכון, על הכרכפת? על הכרכפת, בודק מה שקורה מתחת לפני השטח. בעצם הסביבת החיים של השיער הזה, השורשים, הם חיים מתחת לאור, ושם באמת מתבצעת הבדיקה, לראות את מצב השורשים, מצב הצפיפות, הזקיקים. אתם לוקחים גם דגימה? דגימה קטנה של השורשים. אוהו, זה כואב? לא, ממש לא, שתיים, שלוש שערות, ממש בקטנה, בדיקה לא פולשנית, לא כואבת, והכי חשוב באמת להבין על ידי השיער מה ההשפעות ומה המקור של בעיית השיער. כמה זמן מתבצע בעצם תהליך האבחון הזה? זה משהו שנעשה במקום עם תשובות במקום? התוצאות במקום, נערך גם שאלון רפואי, אנמנזה, לדעת רקע של מחלות, תרופות, אצל אישה זה מאוד מורכב ומושפע מהמון המון גורמים. תזונה? תזונה, גלולות? נסתם, גלולות, היום יותר ויותר נשים צעירות סובלות מבעיות שיער, ולכן מאוד חשוב ההבחנה וה ההתייחסות האישית, האינדיבידואלית, בראייה הוליסטית. מאוד מאוד חשוב. הוליסטית זאת אומרת כחלק מבריאות הגוף כולו? בוודאי, בוודאי. אנשים עם קסקסים למשל פונים אליכם? נכון, יש המון השפעות של תחושה אסתטית לא נעימה, גרד, קסקסת, סבוריה, פסוריאזיס, אז בהחלט יש לזה התייחסות של טיפול שהוא לא תרופתי, טיפול בריא, שיכול בהחלט לעזור לשיער. מה למשל יכול לכלול טיפול שכזה? כן. מה זה כולל? זה כי... לי זה נראה מאוד מאוד כיף שעושים מסאז', אבל האם יש גם טיפול? זה טיפול שהוא בעיקר מתמקד בחיזוק שורשי השיער, עם התאמה אישית של תכשירים יהודיים לחיזוק שורשי השיער, שהמטופלת בעצם עושה את זה בטיפול הביתי שלה. זה במקום השמפואים, המשחות שהיא משתמשת. ישנם גם תוספי תזונה, שגם כן מותאמות באופן אישי לכל אחת ואחת על פי הבעיה. מה זה אותו טיפול שעושים שם, ומה זה הטיפול שהולך הביתה? אוקיי, הטיפול בקליניקה זה סוג של פילינג לכרכפת, סאונת עדים, עיסוי ממריץ לשיפור זרימת הדם. והכי הכל חשוב... נשמע כל כך טוב, השאלה אם יש גם תופעות לוואי או סיכונים להתערבות? תופעות לוואי זה טיפול בריא. בטוח לחלוטין? מאושר ממשרד הבריאות, ללא תופעות לוואי, שוב, זה לא תרופתי, אז אין עם זה שום בעיה. זה מתאים לכולם, גם לאנשים עם מחלות קשות בכרכפת, או ילדים, או... קודם כל זה מתאים לכולם. נכון ששוב, האבחון פה הוא מאוד משמעותי. אם חלילה נתגלה איזושהי בעיה רפואית מערכתית, אנחנו מפנים אותה לטיפול רפואי. זאת אומרת, יש כאלה שאתם עוצרים ואומרים, זה לא ברמה שלנו. ממש כך. הבנתי. קרין אלבחרי, תודה רבה לך שהגעת אליי. תודה רבה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.